אז נעים מאוד, כיף להיות פה. אני אנסה להקליל כמה שאפשר, אבל אני אספר לכם קצת על מה אנחנו עושים, ואז אנחנו נעבור לשלב היותר אומנותי של היום הזה. אני יודע שאני המצגת האחרונה, אז אנחנו ננסה לשמור על זה קליל. אבל בואו נדבר רגע על AI, כי לא שמענו על זה מספיק. כששומעים על מה שקורה בכל התעשיות, בעצם מבינים שהחברות הגדולות והמובילות היום שנכנסות בכל אחד מהוורטיקלים, בעצם זו חברה או חברות כמו A-Bridge, שעוסקת בתחום הרפואה, וחברות אחרות, שבעצם מעצימות בני אדם. זה בגדול הטרנד, לכולם ברור שכנראה בעוד כמה שנים לא יצטרכו אותנו יותר על הפלנטה הזאת, אבל עד אז החברות מעצימות, נותנות כוחות, הופכות את האנשים לסופרמן, אבל יש תעשייה אחת שהיא קצת יוצאת דופן, וזה תעשיית המוזיקה. יש 300 מיליון יוצרים מוזיקליים בעולם, שזה אנשים שאו כותבים מילים, או מלחינים שירים, או מפיקים שירים. ותעשיית ה-AI, או טכנולוגיות ה-AI היום, טסות ב-200 קמ"ש בהתנגשות חזיתית, שזה עניין מאוד מרתק, אבל רגע לא הצגתי את עצמי, אז אני רגע אעצור ויציג את עצמי. שמי אודי אנטבי. אני יזם, זה הסטארט-אפ הרביעי שלי. עד לפני כמה שנים גרתי בסיליקון ואלי. אם הייתם פוגשים אותי לפני שנתיים אגב, הייתי כנראה באחד מהפאנלים שקשורים לעולם האנטרפרייז סופטוור. נפרדתי מהעולם הזה כשמכרנו את החברה האחרונה שלנו לפייסבוק. ובדרך מאוד מקרית התגלגלתי ללמוד על תעשיית המוזיקה. אז כמו שהתחלתי להגיד, 300 מיליון יוצרים בעולם, שאין להם היום כלים באמת, שהופכים אותם לאותם סופר-היומנס שאנחנו מצפים לראות, או שאנחנו רואים בתעשיות אחרות, ושם אנחנו משחקים. זו תעשייה של 40 מיליארד דולר, רק מתמלוגים, והרגולציה כבר מדברת על זה שמוזיקה שנוצרה ב-AI לא תזכה לתמלוגים. זאת אומרת, הכוונה היא להשאיר את הכסף הזה שיגיע ליוצרים בני אדם, והדרך היחידה להיות שותפים בחגיגה הזאת זה באמת לעבוד עם בני אדם ולתת להם את הכלים. אבל מספיק עם הפתיחה. אני רוצה לעשות לכם דמו. חשבנו איך לעשות את הדמו הזה כדי שיהיה מעניין. אמרנו בוא נביא יוצרת, נראה משהו לייב. אז אני מאוד מאוד שמח וגאה להזמין את האחת והיחידה, זאת שייצגה אותנו באירוויזיון והפכה להיות שגרירה שלנו בעולם, עדן גולן. היי, שלום. מה קורה? בסדר גמור. איזה מהממת. מה שלומכם? אנרגיות בשיא. ממש מרגישים את זה. כולם ישנו 3 שעות, נכון? אני כן. הם לא קמו כמו נורא לבוקר. טוב. אז עדן, אולי תספרי לנו, האם את עושה שימוש ב-AI ביום-יום, בצד היצירתי או בכלל? האמת שלא השתמשתי בזה, ואז צעקו עליי איך אני לא משתמשת ב-Chat GPT לדברים בסיסיים. למה אני נכנסת לגוגל? אז לדברים בסיסיים כן. ולכתוב שירים? לא, יש לי את אופה. ראש. אז אנחנו היום מאותגרים, כי מה החלטנו לעשות היום? אז בשביל להדגים איך Headcraft עובד, אני באתי, יש לי שיר שכתבתי, זה לא אפילו שיר עדיין, זה בית ופזמון שכתבתי על פסנתר, והוא שוכב אצלי, ואין לי בית שני, ואין הפקה, אז בוא נראה איך זה עובד. יאללה. אני מסוכנת ברמות. עכשיו גם כל הסיפור הזה הוא מסוכן מאוד, אבל אנחנו אמרנו שנהיה סלחנים, אז בעצם בוא נתחיל, נכון? בית ופזמון יש לנו, וקיבלתי אותו מבעוד מועד. אז רגע. בוא נעשה ככה. אז מה שרואים פה, זה המוצר שלנו בזום מטורף, כי אחרת לא רואים את זה על המסך, אז אתם תסלחו לי. ובוא נגיד לו ככה. סבבה, ואנחנו פה, מה שנקרא במקרה הכינותי, כן, זה, נו, סליחה, זה, נכון, עדן, confirm? Yes, sir. אוקיי, ובואו נכניס את זה פה, וניתן לו לעבוד רגע. אנחנו עבדנו על המערכת ככה שנדייק אותה, לא יודע מי שניסה לכתוב שירים ב-Chat GPT, אבל זה יוצא קצת בנאלי, אנחנו השקענו פה כדי שהמילים, שזה יהיה מה שנקרא איכותי. עדן, מה את אומרת על זה?
וואו, תקשיב, א', מהר וחכם. Don't want to throw my hands in the air, cause courage only blooms when it's water. מתפללת? כן. לא, אני קורא שנייה. תקשיב! I feel like a bird. נלך על זה? אפשר כאילו לעשות שינויים? אפשר? לנסות? האמת שאהבתי את הכל, לא ממש את השורה השנייה. כאילו, כמה מילים... פשוט בוא ננסה שורה שנייה חדשה לגמרי. סבבה. Courage only blooms. אבל בוא נסכם שאם זה סביר, אנחנו נלך על זה? סתם. מה? סתם. מתבדח. רגע. We like it, but let's try to replace the second line. ככה? Yeah. איזושהי מילה שלא אהבנו? No blooms נגיד? הכל. יאללה. יאללה. בואו נראה מה קורה. בואו נראה מה קורה. הופה. Wow. Okay, of course, let's find stronger line. Don't want to throw my hands in the air, because bravery only exists when there's fear. יפה. Okay, morning will break from... אהבתי. אפשר? Learning to thrive through the hard time. Okay. רוצה לעשות את זה רגע? סבבה. תנסי. שנייה, אבל כאילו, אין לי מלודיה. יאללה, באמת, תמחאו לכפיים. זה מאוד כאילו אימפרוביזציה כזאת. יש לי מלודיה של בית ראשון, זה קצת שונה. Don't wanna throw my hands, don't wanna throw my hands in the air, 'cause bravery only exists when there's fear. Morning will break from the cold nights, learning to thrive through the hard times. Okay, well I feel like I barely even started. Ask us one. אז אנחנו רוצים להפיק את השיר הזה גם, לא? Yeah. אז בשביל להפיק את השיר הזה אני צריך שתקליטי את עצמך. אז בוא נעשה, לא נעשה את כל השיר, בוא נעשה אולי את הבית הזה ואת הפזמון אחריו. טוב, בוא נראה כמה אני אפשל. אז רגע, חכי שנייה. רגע. אנחנו ננסה לעשות את זה ככה. Okay. Don't wanna throw my hand. Don't wanna throw my hands in the air, 'cause bravery only exists when the fear. Morning will break from cold nights, learning to thrive through the hard times. Well, I feel like I've barely even started. I don't really know God's plan. Lately I don't understand, but if this really is the end, I really did try. I hope you know I did my best. וואו! קבלו אותה. סליחה על הניגון שלי, אבל היה, משהו היה. אוקיי, תודה. אוקיי. זה מספיק, סבבה? אנחנו תכף נראה. It better be. אני מקווה. טוב, אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, זה מה שמכונה אצלנו דמו, נכון? חצי דמו. אבל הוא בכל זאת אנחנו ננסה לעשות עם זה משהו. אז בואו נפיק את זה רגע. אז אנחנו נבקש עכשיו מהיטקראפט produce my song, אוקיי? תקשיבו, אם זה יוצא זה מפתיע, כי זה כאילו... זה משנה את העולם. אוקיי, אז הקובץ של ההקלטה, ניקח את זה או שניקח את הגיבוי. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להחליט איך אנחנו רוצים להפיק את השיר הזה. יש לך איזה ויז'ן? אנחנו יכולים גם לתת לו להחליט בשבילנו. רוצה... הוא יכול... הוא יכול להמליץ, הוא יכול להמליץ. בוא נראה. כן, סבבה, יאללה. כאילו, אין לי בעיה, מה שתבקשי, אבל בוא נעשה... שינסה, כאילו, like, feel the vibe of the demo. Based on the vibe of the demo, a good production direction. סבבה? אוקיי. בואו נראה מה הוא ייתן. עכשיו אמור לתת לנו שני כיוונים.
אוקיי. אוקיי. בואו נקשיב לאופשן 1. זה אופשן. זה רק כיוון, כן? זה בלי השיר שלך. זה דארקי, לו-פיי, אוקיי. וואו. טוב, ישר זורם לי יותר עם זה, בוא נלך עם זה. זה? כן, זה יותר אנרגטי. יאללה, לקחנו. בואו נראה מה קורה עכשיו. עכשיו זה עובד, אוקיי? עכשיו אנחנו, זה השלב שמתפללים ומקווים שהכל יהיה כמו כמתוכנן. אנחנו, המערכת הולכת ומפעילה כל מיני, שאנשים על אופניים שרוכבים עכשיו מהר כדי שזה יעבוד. ובעוד, אחד היתרונות שזה שיר קצר, שזה אפילו קורה מהר יותר. טוב, אתם מוכנים לזה? האמת שאני בלחץ. עדן, את מוכנה לזה? אם זה טוב, אנחנו עושים לזה הפצה עכשיו, ספוטיפיי. בהצלחה. My hands in the air, 'cause bravery only exists with fear. Morning will break from cold nights, learning to thrive through the hard times. Well, I feel like I've barely even started. I don't really know God's plan. Lately I don't understand, but if this really try. I hope you know why I did my best. וואו! תקשיב. אוקיי. זה מעל הציפיות שלי. בא לי עוד אחד. עוד אחד? עוד אחד. האמת שאני אפילו הייתי עושה 10 אם היה זמן, אבל אין. בוא נלך רגע... Let it go crazy. Like something extreme, experimental, different. ככה, הנה, אני אומר לו. Let's go more extreme, different. Go for it. Oh, it knows Given me. you like Metallica, would you like... זה הפרופיל שלי. אתה אוהב מטאליקה, אני פחות, אולי. טוב, אז בואו נגיד לו, go for it. יאללה, בואו נראה מה יצא לנו פה. בבקשה. ואת מוכנה לזה? זה תכף הוא מסיים? זה היה מהר מאוד. כן. ההפקה השנייה, אנחנו לא צריכים לנתח את השיר כבר. ו-here we go. Ready? Go for it. זה לא מטל. Don't wanna throw my hands in the air, 'cause bravery only exists with fear. Morning will break from cold nights, learning to thrive through the hard times. Well, I feel like I barely even started. I don't really know God's plan. Lately I don't understand, but if this really is the end, I really did try. I hope you know why I did my best. אני לא... לא ידעתי שהשיר הזה יכול ללכת לכיוון כזה, כאילו. אני תמיד אמרתי לך, עדן, מטל? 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 נעשה מטל אלבה? מטל. טוב, אז זה הדמו הקצר שלנו.